להפיל את הממשלה הזאת. זה המסר שלי לכם. חייבים להפיל אותה. אנחנו חייבים לצור על הכנסת. 250,000 איש, 500,000 איש, 1,000,000 איש. אנחנו חייבים לשתק את המדינה הזאת. אנחנו חייבים לתבוע שליחתו הביתה של המנוול הזה ששולט בנו כראש ממשלה. הרי מעזה יצאנו עד הסנטימטר הרבוע האחרון. הימין מנסה להציג את זה כאילו זה הרע את המצב הביטחוני שלנו. זה שקר וכזב. היציאה מעזה שיפרה דרמטית את המצב הביטחוני של ישראל. היציאה מעזה שיפרה דרמטית את המצב הביטחוני של ישראל. والله بدهم 220 مليون سنة لما يعرفوا الشر خلي الفيل يروحوا في الإسلام. ההתנתקות הביאה אותנו למצב ביטחוני הרבה יותר טוב. אנשים שוכחים במדינת ישראל מה זה לפטרל בתוך ג'יבליה, מה זה ללוות שיירות מנצרים, מה זה להכניס שיירות לתוך גוש קטיף, ומה זה לחפש את הגופות של החברים שלך על ציר פילדלפי. שכחנו.